איזה מאכלים חשובים לתפקוד מוח הכי טובים? לפני שאנחנו מגיעים למאכלים המסוימים, אני רוצה לדבר קצת על מה המטרה בלאכול נכון לתפקודי מוח שלנו. המטרה הכי חשובה הינו למעט את ההפעלה של דלקת כרוני, הפעלה לא ספציפי של המערכת חיסון שלנו על המוח. מה מערכת חיסון קשור למוח? בעצם רוב המחלות הפסיכיאטריים והנורולוגיים שאנחנו מכירים בהם, כמו אלצהיימרס, טרשת, פרקינסונס, דיכאון, פוסט-טראומה, סקיצופרניה, ביפולרי, מניה ועוד, יש להם אספקט משותף, וזה שיש תאים של המערכת חיסון או מדדי דלקתית שמסתובבים בתוך המוח ומפריעים לתקשורת בין שני תאי מוח. בדרך כלל תאים של המערכת חיסון מסתובבים לנו בדם, באיברים שהם קשורים למערכת חיסון, וגם בנוזלים שמסתובבים לנו בבלוטות. אם אנחנו רואים תאים של המערכת חיסון מסתובבים לנו במוח, זה סימן שהגוף שלנו נלחם נגד דלקות לא ספציפיות, ולכן הוא לא מרוכז בלשמור על המוח. המוח הוא האיבר היחיד בגוף שיש לו שמירה מאוד מיוחדת. יש לו שכבה של תאים ששומרים שלא נכנס חיידקים וגם לא תאים מהגוף, מהדם או מהנוזלים לתוך המוח. אם אנחנו כן רואים את התאי של המערכת חיסון או חיידקים בתוך המוח, זה סימן שיש בעיה בשכבה הזאת ששומרת על המוח. רק הדברים הכי קטנים כמו ויטמינים ומינרלים, הגוף משאיר לתוך המוח. כל דבר אחר זה אומר שהפתחים למוח הם איכשהו מופרעים. מה גורם לדלקת כרוני? להתחיל. זו שאלה נורא מסובכת. יש כמה דברים שהם כן קשורים להפעלת מערכת חיסון לא ספציפי. אבל בעיקר מה שאנחנו צריכים לזכור, שהמאכלים שאנחנו אוכלים יכולים לגרום גם להפעלת דלקת, ולכן גם יש מאכלים שיכולים למנוע מדלקת. ואם אנחנו מקפידים על מאכלים שמורידים את הסיכוי לדלקת, אז לכן אנחנו יכולים לשמור שהגוף שלנו מנסה לשמור על מוח בריא, ומוח בריא מתפקד הכי טוב, זוכר הכי טוב, חושב הכי טוב, הוא הכי ערני, ויכול לשלוט על הרגשות שלו הכי טוב. אז לכן יכולים להגיד שדלקת הוא אויב של המוח שלנו, ולכן הוא אויב של השכל שלנו ושל הרגש שלנו ושל הזיכרון שלנו, ואנחנו צריכים לשמור שהוא לא נותן לנו נטייה לכל מיני מחלות כמו שרשמתי לפני. אז איזה מאכלים הם טובים למוח בגלל הם משתיקים את המערכת חיסון? א', מוח בריא ותקין לא אוהב סוכר. סוכר גורם לעלייה באינסולין. אינסולין הוא הורמון שמחליט
כמה גלוקוז או סוכר נשאר לנו בדם, וכמה הולך לאחסון בתאי שומן לזמן אחר. התאי שומן שלנו, אם יש לנו ריבוי שלהם, כמו במצב של עודף משקל, מפרישים מדדי דלקת בתאים של דלקת לכל הגוף. ולכן, אם יש למישהו עודף משקל עבור שנים רבים, אז יש סיכוי שהמדדי דלקת והתאים של המערכת החיסון נכנסים לתוך המוח. הגוף לא יכול ללחם בהם כרוני, כי יש יותר מדי, ושהם נכנסים לתוך המוח, הם עושים נזק כמובן. המוח של מישהו עם עודף משקל נראה בערך בממוצע 10 שנים יותר מבוגר ממישהו באותו גיל בלי עודף משקל. הדלקת שנכנס לתוך המוח הוא הורג תאים באזורים של זיכרון ושל מחשבות גבוהות ותכנון. המאכלים שמעלים את האינסולין הכי גבוה, כמו פחמימות וסוכר, הם גורמים לרמות אינסולין שמחסן יותר שומן, ולכן יש יותר הפרשה מהתאי השומן של התאים הדלקתיים של המערכת חיסון. מוח בריא חשוב לו מאכלים שבאמת הם אנטי-דלקתי, כמו מאכלים עם ריבוי של אומגה 3. אומגה 3 במחקרים רבים, ביחד עם משפחת של ויטמין B, של משפחת ויטמין B, הם ידוע בתור למנוע מסימפטומים של מחלת אלצהיימרס שהם מופעלים ביחד. ויטמינים מסוג B הם חשובים להתפתחות של תאי המוח וקשר בין שני תאים והתקשורת שלהם. האומגה 3 הוא חשוב להוציא את התאים של המערכת חיסון ולהשתיק את ההפעלה בגוף הכללי. מאכלים כמו סלמון, אגוזים שקדים, גרעינים וגם ירקות שהם ירוקים כמו טרד וברוקלי, הינו מאכלים שיש בהם גם אומגה 3 וויטמין B ביחד. מה שחשוב לציין, שזה לא רק הכמות של אומגה 3 שאנחנו אוכלים, זה גם מה שחשוב זה היחס בין אומגה 6 לאומגה 3, שלא יהיה יחס מדי גבוה. כלומר, מאכלים כמו קרקרים ופחמימות וסוכר שנמצא בקרקרים או עוגות או עוגיות שאנחנו קונים במכולת ולא מכינים בבית, יש ריבוי של אומגה 6. אז זה לא רק מספיק להוסיף אומגה 3 לדיאטות שלנו, אלא גם להוריד את הכמות של אומגה 6 שאנחנו אוכלים. אחד מהמקורים הכי גדולים של אומגה 6 זה שמן שממקור גרעינים כמו שמן קנולה. אז אם אנחנו שמים על הסלמון שלנו שמן קנולה, אז בעצם היחס בין האומגה 6 לאומגה 3 הוא לא יהיה תקין. ולכן כדאי לשים על הסלמון שלנו שמן זית, שהוא בעצם מכיל הרבה פחות אומגה 3, לדוגמה. עוד מאכל שידוע בתור מאכל שמוריד דלקת בגוף, הוא התבלין קורקום, שיש מחקרים שרואים שהוא מונע סימפטומים מאלצהיימרס, והאוכלוסיות שאוכלים הרבה קורקום, כמו בהודו, דווקא יש להם אחוזים יותר נמוכים של אלצהיימרס, וגם הוא יכול לשפר או למנוע ממחלות פסיכיאטריות כמו פוסט-טראומה, שגם בא עם הפעלת של המערכת חיסון
ומחלות מסוג אוטואימוני. קורקום הוא תבלין שאנחנו שמים באוכל, אבל חשוב לאכול כמות שווה של קורקום בפלפל באותו מאכל, להפעיל את המערכות שמשתמשים בקורקום. הסוג אוכל האחרון שאני אדבר עליו בתור מאכלים שמורידים את הסיכוי לדלקת כרוני בגוף, הם מאכלים שמשפרים את האכלוסיות של המיקרוביום או החיידקי מעיים שלנו. מאכלים שקוראים להם או פריביוטים או פרוביוטים. החשיבות של החיידקי מעיים זה נושא אחר לגמרי, אבל חשוב לציין שהחיידקי מעיים מפרישים חומרים שמסתובבים לנו בגוף, וגם עוזרים במערכת חיסון נגד חיידקים לא טובים שמסתובבים לנו בגוף, וגם עוזרים בשמירת המוח שלנו, בשכבת תאים, במחסום דם מוח שדיברתי על זה לפני. אם הם תקינים, אז הם שומרים נגד כניסה לדברים גדולים כמו חיידקים ומערכת חיסון לתוך המוח. יש להם את היכולת להשתיק את המערכת חיסון. איך אנחנו יכולים להגביר את הסיכוי של המיקרוביום שלנו או החיידקים הטובים שומרים עלינו? זה כמובן לאכול מאכלים כמו יוגורטים, בלי סוכר, כי הסוכר גורם לתוצאות אחרות, וגם לאכול שום ושמן קוקוס, שהם מאכלים בעצם שיכולים להרוג חיידקים ולהגביר את הכמות ואת הכוח של החיידקים הטובים במיקרוביום שלנו. בנוסף, שמנים כמו שמן זית גם עוזר בלעשות סביבה חומצי בבטן, שגם הורג חיידקים מסוגים שאנחנו לא רוצים שיהיו בתוך הגוף שלנו. שמן קוקוס גם יש לו את אותו השפעה, שהוא סוג של חומצי שיכול לפעול נגד פטריות וחיידקים בתוך המעיים שלנו. ונקודה אחרונה, שריבוי של סוכר משנה לנו את האכלוסייה גם בחיידקי מעיים, לנטייה לחיידקים שהם פחות רצויים, כמו פטריות. אז לכן עוד סיבה להוריד את הכמות סוכר בתוך הדיאט. הדבר האחרון שאני רוצה לציין זה הנושא של שומן. בעצם שדיברתי על אומגה 3 וגם דיברתי על מאכלים כמו סלמון ולאחרונה שמן זית. זה מאכלים עם ריבוי שומן. שומן חשוב לגוף שלנו. בעיקרון, בגלל זה חשוב למוח שלנו. המוח שלנו משתמש בהכי הרבה שומן. מה שחשוב פה להגיד, ששומן עוזר לשמור על תאים תקינים עם קירות חזקות, שהם יהיו יותר עמידים נגד תאים של המערכת חיסון, ושיכולים להמשיך לתפקד. אז הנקודה התחתונה פה זה לשמור על השכל שלנו, הזיכרון שלנו, על הרגש שלנו, על המחשבות שלנו, ולמנוע ממחלות כמו אלצהיימרס, טרשת, פרקינסונס ומחלות פסיכיאטריות. צריכים לשמור נגד דלקת כרוני ולאכול מאכלים שמונעים מדלקת כרוני בתוך הגוף שלנו. שאחד מהדברים היקרים שגורם לדלקת כרוני בתוך הגוף שלנו זה מה שאנחנו אוכלים עם ריבוי סוכר, מעט שומן, מלא תוספות של פחמימות בסוכר ממאכלים כמו קרקרים ועוגיות שאנחנו קונים במכולת, עשוי במפעלים.
ובמקום לאכול יותר מאכלים כמו ירקות, גרעינים, יוגרטים, דגים ותבלינים שעוזרים לנו נגד הדלקת.